שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. היום יש לנו אנבוקסינג של חבילות קטנות. מזמן לא עשיתי אנבוקסינג של חבילות קטנות. יש לי מלא חבילות קטנות והחלטתי לחלק אותם לשתי סרטונים. קודם כל נפתח את השלוש חבילות האלה, ובסרטון אחר אני אראה לכם עוד שלוש חבילות. אז בואו נתחיל. נתחיל עם הדבר הזה, אני כבר יודע מה יש כאן. אני אפתח את זה עם הסכין, ועדיין לא החלפתי את הלאו, אז אל תצעקו עליי, אני פשוט שכחתי. יש פה בקבוק שתייה, אנחנו נמצאים בקיץ, יש פה בקבוק שתייה כביכול מיוחד. הגיע, אני כבר לא זוכר תוך כמה זמן, כי החבילות האלה נמצאות אצלי די הרבה זמן בבית, מעל שבוע. ובואו נראה מה יש לנו כאן. הבקבוק הזה קניתי באיביי, עלה בין 5 ל-6 דולר. לינק כמובן יהיה מתחת לסרטון. ומה מיוחד בבקבוק הזה? בואו נראה לכם, בואו נראה קודם כל שהוא שלם או לא כל כך שלם. פה יש לנו איזשהו סריטה, אני לא יודע מה זה, אבל זה לא נראה טוב. גם זה עקום, אתם רואים החלק, הגוף הפנימי הזה גם כן עקום. ומה רשום לנו כאן? Made in China, באמת Made in China, מה עוד? ורשום מספר 7. יש פה בתוך המשולש הזה מספר 7. אתם יודעים מה זה אומר, חבר'ה? שאפשר לזרוק את הבקבוק הזה לפח. אני לפני שפתחתי את החבילה הזאת עשיתי קצת מחקר בגוגל, באינטרנט, וראיתי שבקבוקים שיש עליהם סימון 3, 6, 7 זה בקבוקים שכביכול אפשר לזרוק לפח. לינק לחומר הזה אני אשאיר לכם מתחת לסרטון. למה? כי יש פה פלסטיק רעיל שמשחרר רעלים. מה זאת אומרת? נגיד אם זה מתקרר יותר מדי או מתחמם יותר מדי, אז הפלסטיק הזה הוא לא בריאותי, והוא כן משחרר איזה שהם חומרים שהם לא בריאים לנו. מצד אחר, אנחנו כן היינו משתמשים, אנחנו, כי אני מדבר על כל האנשים, לפני שעשו את כל המחקרים האלה, לפני שהיה אינטרנט, היינו תמיד משתמשים בפלסטיק הזה, וכולם איכשהו שרדו. אז זה כבר כל אחד במה שהוא מאמין, אני כנראה לא אשתמש בזה, אני סתם אראה לכם מה זה, מה יש לנו כאן. אז מה יש לנו כאן? כן, קודם כל יש לנו פה בקבוק, כן, בקבוק רגיל למים. עכשיו, פה בפנים אנחנו שמים, נגיד, נאנה או לימון או כל פרי אחר. הנה אתם רואים, יש פה תמונה של פירות, יש פה איזשהו, יש פה משהו, אורות הפעלה. כן, אסור להקפיא את זה, אסור לשים לזה בתוך זה מים רותחים, ואסור לחמם בזה את הבקבוק הזה במיקרוגל, אחרת באמת זה ישחרר המון חומרים רעילים. טוב, אז מה אנחנו עושים עם הבקבוק הזה בעיקרון? שמים, נגיד שמתי פה לימון, שמתי פה לא יודע, שמתי פה לימון ושמתי פה נאנה, סוגר את זה, שם את זה בתוך הבקבוק, סגרתי. הנה, סגרתי, סבבה, זה לא יוצא. שם בתוך זה מים, סוגר גם את הבקבוק עצמו, מערבב, ויש לנו לימון נאנה, אוקיי? המים מתערבבים עם הלימון ועם הננה שיש לנו בפנים, ויש לנו ככה לימוננה נחמדה וטעימה לקיץ. מה אני אגיד לכם, שווה או לא שווה, זה כבר כל אחד יחליט, כל אחד במה שהוא מאמין. בעיקרון זה לא בריא, כמו שאתם רואים זה כבר הגיע קצת טיפ טיפה שבור, אני לא יודע כמה זמן הבקבוק הזה יחזיק, אבל בעיקרון הרעיון מגניב. יש כאלה בקבוקים מקוריים, מה שנקרא, שהם בנויים מפלסטיק טוב ואיכותי ובריא, שעולים יחסית יקר. לינקים אני אשים לכם מתחת לסרטון, הם עולים בערך כ-20 דולר, אז אני אשים לכם וכבר כל אחד יקנה מה שהוא רוצה. יאללה, אנחנו מתקדמים למשלוח הבא. פה יש לנו משהו קטן, לא רשום לי מה יש לנו כאן, נראה לי זה רב מתח, אני חושב שזה רב מתח שהזמנתי, רב מודד, רב מתח, מה שאתה, כן, רב מודד, מה זה? סוללות, נכון, הזמנתי את הסוללות האלה מאתר טיינידיל ממש מזמן, אני כבר שכחתי להם לגמרי, טוב שהם הגיעו. יש פה סוללות האלה שמוכרים אותם הרבה באינטרנט עכשיו, שאפשר להפעיל אותם על ידי מים. הנה, אתם רואים, צריך לפתוח את זה, צריך, לתוך השקית אנחנו מוסיפים מים, סוגרים את השקית, מחכים 5 דקות, מייבשים את הסוללות עם המגבת, אני יודע, וזהו, והן מוכנות לשימוש. מעניין. צריך לקנות אבל איזשהו זה, רב מודד מקצועי כדי למדוד מה הנפח של הסוללות האלה. בעיקרון, רעיון יפה, קצת לא ברור לי בשביל מה עשו את כל זה. הנה, אז אני פותח את הסוללות האלה, שם אותם בתוך השקית, שם גם מים, סוגר, מחכה 5 דקות, מוציא, מייבש אותם ומשתמש בהם. אבל על הסוללות האלה אני חושב אני אוציא סרטון בנפרד אולי, אני לא יודע. עלו לי 3 דולר, חבר'ה, עלו לי 3 דולר, הוזמנו באתר טיינידיל, לינק יהיה מתחת לסרטון. מקבלים איתם הוראות הפעלה באנגלית עם כל ההסברים,
טוב, על זה צריך באמת לעשות סרטון בנפרד ולא להתעכב עכשיו, כי זה יכול לקחת הרבה זמן, אבל סבבה, נחמד, זה אחד הלעיתים, רציתי להזמין אותם כדי לראות ולהבין מה זה. עדיין אני לא מבין בשביל מה צריך סוללות האלה, מה הבעיה עם סוללות שמכניסים אותם לחשמל ומתנים ואז משתמשים. או שפה הקטע שאפשר להתאים אותם בחמש דקות בעזרת מים. טוב, נבדוק את כל זה, נבדוק את כל זה, לינק מתחת לסרטון, ונעשה על זה סקירה בנפרד. מוצר הבא שאני רוצה לפתוח משהו גדול, את האמת, אני לא כל כך בטוח מה יש לנו כאן, אז בואו פשוט נפתח את זה ונראה. משהו גדול, מה זה? ליטל פנדה, כן, זה הוזמן מ-eBay, עלה לי $8.50, נראה לי פרסמתי את זה גם בעמוד הפייסבוק. הזמנתי את זה לא בשבילי, הזמנתי את זה בשביל האחיינית שלי. יש פה קופת חיסכון לילדים, כזאת מיוחדת. משהו מגניב. מגיע בקופסה כזאת קודם כל, אתם רואים קופסה, טוב, נשמרה כמעט בסדר. אלוהים יודע מה עבר על הקופסה הזאת. אוקיי, ובואו אני אראה לכם איך זה עובד. אני אראה לכם איך זה עובד, כי סקירה על זה אני לא אעשה, אני כבר עכשיו אדגים לכם איך זה עובד. אוקיי, יש לנו פה קופת חיסכון, לפה אנחנו שמים את הכסף, ויש לנו פה רמקול, יש לנו פה מקום לסוללות. הסוללות כנראה אין פה, אני אשים כדי להראות לכם איך זה עובד. בעיקרון מה שקורה, אתם שמים פה כסף, שמים פה מטבע של שקל למשל, יוצאת מפה דוף פנדה ולוקח בקמצנות את הכסף. זה מה שהולך כאן. פה שמים את הסוללות, בואו נראה אם יש לנו פה סוללות. אין לנו פה סוללות, אז אתם יודעים מה אני אעשה, אני אלך לקחת סוללות ואני אשים אותן בפנים ואני אראה לכם איך זה עובד. טוב חברים, שמתי סוללות כבר בפנים, לקחתי מטבעות של חצי שקל, בואו נראה איך זה עובד. לוקחים מטבע, שמים על המגש הלבן ולוחצים. ככה עושה דוף פנדה מסתבר. דוף פנדה בודק אם יש משהו, רואה שיש משהו ולוקח. עוד ניסיון, קח עוד. הוא רואה שעוד משהו, יפה, דוף פנדה מבסוט, לוקח את הכסף. בקיצור חבר'ה, דבר מומלץ לילדים קטנים במיוחד שרוצים קצת לחסוך כסף ושיהיה להם מוטיבציה לחסוך את הכסף, אז אפשר לשים כאן, דוף פנדה לוקח. בקיצור, דבר חמוד, מתאים למתנה, כמו שראיתם זה הגיע באריזה יפה. ואיך מוצאים את הכסף בסופו של דבר? שנייה שזה לא יפתח לי, אני אכבה את זה. מפה מסובבים את זה, מוצאים את זה, ומפה מוצאים את הכסף שחסכתם. הנה, שמעתם את הכסף. בקיצור, מה קיבלנו היום? קיבלנו את קופת חיסכון עם דוף פנדה. דרך אגב, יש שם כל מיני חיות, אפשר לבחור שם כל מיני חיות. מוכר דווקא טוב, כי זה דווקא הזמנתי לא מזמן, אז כנראה שזה יגיע תוך שבועיים, שלוש, משהו כזה. מוכר סבבה לגמרי. קיבלנו בקבוק מים, כל זה מ-eBay, וקיבלנו, איפה זה? וקיבלנו את הסוללות האלה ש... עובדות על ידי, לא יודע, עובדות אחרי שהן יושבות 5 דקות בתוך מים, ואת זה קיבלתי מטייניגל, גם את זה כמובן נמכר ב-eBay. כל הלינקים חברים יהיו למטה, זהו, תודה רבה לכם על הצפייה, בקרוב יצא עוד אנבוקסינג של דברים קטנים, בינתיים תשימו לייק לסרטון ותעשו מנוי כאן או כאן, תודה רבה לכם, להתראות.